הגמרא אומרת שנעשה נס חנוכה של פך השמן וכו', תקנו חכמים שמונה ימים בהלל והודאה. לא כתוב שתקנו שמונה ימים להדליק נרות חנוכה. אז אומרים המפרשים, כי כל הדלקת נר חנוכה זה נועדה לגרום לנו, לא שהנר ידלוק, שאנחנו נהיה מאירים, כן? אז הנר הוא להאיר אותנו. אז כמו שיש מהדרין ומהדרין מן המהדרין בהדלקת הנר, יש מהדרין ומהדרין מן המהדרין בהלל ובהודאה. זה החיוב הגדול, להיות ממש מלאים הלל והודאה, לא להלל ולהודות ככה בעייפות, אלא במהדרין מן המהדרין. שמעתי איזה פירוש, למה יש מצווה והידור, והידור מן ההידור, כאילו מדרגה שלישית. אם תסתכל, באות השלישית של נפש זה שין. זאת אומרת, עומק הנפש. ועומק, האות השלישית ברוח זה חטא, ובנשמה זה ה', זה, נשמה זה מם. אז זה ביחד שמח. זאת אומרת, אם אתה מגיע לעומק הנפש, רוח הנשמה שלך, אתה שמח. אם אתה זוכר גם להגיע לעומק החיה, ה', זה שמחה. זה לא רק אתה שמח. לכולם יש שמחה. אם אתה זוכר להגיע לעומק היחידה, האות השלישית ביחידה זה י', אז זה יוצא יחד המשיח. אם אתה רוצה להבין איך מגיעים למשיח, זה עומק היחידה. הלוואי נזכה. יהי רצון שהדברים האלה יהיו לזכות מי שאמר את החידוש הזה, שיזכה לשידוך הגון, וגם מי ששומע ויצא חידוך הגון שגם יהיה לו. בהצלחה.